אני רוצה לפנות לחברת הכנסת שלי יחימוביץ' באולפן בתל אביב. שוב שלום לך וצהריים טובים. שלום אורי, צהריים טובים. אז למשוואה הכל כך מסובכת גם ככה, נכנס האירוע הזה של הקצין החטוף, השבוי, אחר כך נראה איך בדיוק מגדירים אותו, ומסבך עוד יותר את המשוואה בסופו של דבר. מה בדיוק צריכה ישראל לעשות בסיטואציה הזאת? קהיר קוראת ללכת? או להגיד לא, יש קצין חטוף, החזרה של הקצין ואחר כך אנחנו נבוא. אני ממש מציעה לא להתייחס לחטיפתו של סג"מ הדר גולדין כאל נקודת מפנה. זאת מלחמה, ובמלחמה קורים דברים מאוד מאוד קשים ומאוד מאוד כואבים. איבדנו כבר 63 מבנינו. ממיטב בינינו צריך לומר, ומדובר בסיטואציה מאוד קשה, וחטיפתו של הדר גולדין לא יכולה, אסור שתשנה את האסטרטגיה ואת התוכניות של ממשלת ישראל. אנחנו לא יכולים להיגרר באף אחרי החמאס, אנחנו לא יכולים לקבוע את צעדינו על פי התגרויות של החמאס, ובוודאי לא לתת להם לתזז אותנו לפי אירוע כזה או אחר קשה ככל שיהיה. למרות שהעולם כולו מייחס לכך כמובן משמעות רבה, אנחנו שמענו את הנשיא אובמה, שמענו גורמים באום, שמענו את ראש ממשלת איטליה יחד עם נשיא מצרים, כולם קוראים להחזיר מיד את הסגן משני החטוף. בוודאי, בוודאי. זה אירוע שיש לו משמעות, ואנחנו גם יודעים שהחמאס מראשיתו של המבצע הזה ניסו בכל דרך אפשרית לבצע חטיפה. כיוון שהם מכירים אותנו, הם מכירים את נקודות התורפה שהן גם נקודות החוזקה שלנו. אנחנו חברה שקדושת החיים עומדת בראש מעייניה. כשנופל חייל